החווה בעצם מבחינתי זה מקום עבודה לא רגיל, לא שגרתי. מכל טיפול אתה מתמלא מחדש. יש פה עשייה שממלאת אותך כל יום מחדש. יש פה אוכלוסייה שמגיעה שזקוקה לטיפולים האלה, זה מאילת ומערבה, שבעצם כל טיפול כזה נותן המון לנו ואנחנו מצליחים לתת המון למי שצריך את זה. בבית כל בוקר זה היה מלחמה להתלבש. לא לכל מקום זה מתאים ללכת יחף. דניה רוכבת בחווה כבר שנה, וזה ממש ממש שינה את הדינמיקה בבית. דניה הגיעה לכאן בעצם לטיפול בגלל קושי בויסות חושי. היה לה קושי בטיקטים של בגדים. דניה הייתה מגיעה לרכיבה עם מגפיים מפלסטיק ומכנס רחב. שהיו מקשים עליה את הרכיבה. המגף היה בורח, המכנס היה עולה, זה היה מין משהו לא נוח לרכיבה. לקום בבוקר, להתארגן, להתלבש, זה דברים שאנחנו חווים אותם היום בדרך שונה לגמרי ממה שלפני. היום היא מגיעה עם ג'ינס, עם נעלי ספורט שלא היה דבר כזה. אני חושב שהמקום הזה משפיע על הרבה מאוד ילדים ומשפחות. אני חושב שמה שעושים כאן הוא דוגמה ומופת. אושרי עם אוטיזם. קשה לו להיכנס למקומות סגורים, עם הרבה אנשים, קשה לו רעשים. מקומות חדשים מאוד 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 קשים לו. מעברים קשים לו, לעבור ממקום למקום, לצאת מהאוטו למקום מסוים, זה קשה לו, זה הכל בידיים. הוא היה מאוד מאוד מסורבל, היה לו קשה לקום מהרצפה לעמידה. אז היום הרבה יותר קל. פחות לפחד מהרחוב, מהרצפה, מהסביבה ומהאנשים. פחות מפחד מחיות. היום הוא רץ. הוא הולך, הוא רץ, הוא הולך, הוא מקפץ, הוא מדלג. זוחל על כל, הוא רוקד, הוא שמח, הוא ילד מאוד מאוד שמח, שהוא היה מאוד מאוד שקט ומופנם ומפחד. היום הוא ילד מאוד שמח, מאוד פתוח ומאוד חם. המקום הזה עשה הרבה טוב לאושרי. היום אנחנו רואים את הדיבור שמשתנה, היום אנחנו רואים את ההליכה שמשתנה, את התנועה שלו בגוף שמשתנה, את התקשורת שלו עם אנשים שהיום אין לו בעיה לבוא וללחוץ ידיים לאנשים וכן להיות חברמן ולחבק ולנשק ולהתקרב לאנשים. אם הייתי צריכה לשלם את הסכום המלא של העלות להביא אותו לסוסים, אולי הייתי יכולה לעמוד בזה. והיום, בגלל שיש השתתפויות ובגלל שיש את העלות המצומצמת פה, אני יכולה להביא את הילד ואני יודעת שיש עוד הרבה אנשים כמוני שיכולים לעשות את זה. יש חבר'ה שזקוקים לטיפול הזה, ואם לא היינו כאן, הם לא היו מקבלים אותו, כי אין עוד אחד כזה. אז בעצם במרחק של מקסימום חצי שעה בעצם, הם יכולים לקבל אותו. בזכות תרומות שאנחנו מקבלים מה-Jewish National Fund, אנחנו מצליחים להקל, לממן ולהעניק למשפחות של הילדים עם הצרכים המיוחדים מלגות שבעצם מממנות את הטיפול, וכך הן לא צריכות לשלם עליו.